תתן נתחיל להקליט. כן. אז אנחנו נתחיל את החלק השני של המשנה. ערב פסחים סמוך מנחה לא אוכל אדם אף פרשך, אפילו אני שבישראל... רק שנייה. מלכי! מלכי! רק שנייה אחת. לא יאכל אדם שתכשר, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיעשה, ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין ואפילו מנתון. אז פה כתוב הלכה שאפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיעשה, ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין ואפילו מנתון. אז השאלה היא מתחלקת לשני חלקים, והשאלה שמתחלקת לשני חלקים מתחלקת אחרי זה להרבה מאוד פרטים. מה החידוש כאן? זאת אומרת, לכאורה, כל יהודי יש לו מצוות, יש תרי"ג מצוות, וכל יהודי חייב לקיים אותן, ולא מצאנו שיהיה הבדל בין עשיר לעני וקיום מצוות. זאת אומרת, כן, יש מצוות שמוטלות על עשיר, יש מצוות שמוטלות על עני, כן, יש קורבנות שמתחלקות בין עשיר לעני, אבל בסך הכל, בדרך כלל, יש זוג תפילין, תפילין צריך כל יהודי להניח בין עשיר ובין עני. ולשבת בסוכה צריך כל יהודי, בין עשיר ובין עני. אז למה שיהיה כאן, מה מיוחד כאן בנקודה הזאת של העשיר והעני? עכשיו, יש לזה הרבה מאוד נפקמינות לדברים אחרים. כן? השאלה היא, אם נצא מתוך הנחה, ויש צד להגיד, שאני לא היה חייב בארבע כוסות, זאת אומרת, שהחיוב של ארבע כוסות מוטל רק על עשירים, לא מוטל על עניים. אם היה איזה צד להגיד את זה, כן? מה הצד להגיד את זה? אז נשאלת השאלה, אז למה באמת גם עניים חייבים בארבע כוסות? נאמר עכשיו, אם אין סיבה להגיד שאני פטור מארבע כוסות, אם אין סיבה להגיד שאני פטור מארבע כוסות, אז אין סיבה להגיד שאני פטור מארבע כוסות, אז מה החידוש? ואם יש איזושהי סיבה להגיד שאני אהיה פטור מארבע כוסות, אז למה באמת הוא לא פטור? אלו הם שתי השאלות שמתעוררות כאן. עכשיו, יש פה כמה צדדים, כמה גישות בעניין הזה. יש פה כמה גישות בעניין הזה. במרדכי, משמע קצת, שיש שני סיבות שמבדילות בין אני לעשיר או לבעל יכולת במצוות הסדר. יש שתי סיבות. ככה, במרדכי כתוב ככה, ואפילו המתפרנס מן התמחו, שהוא העני שבעני, אתנן במסכת פאה, מי שיש במזון שתי סעודות, לא ייטול מן התמחות. מכל מקום, אם לא ייתנו גבאי צדקה, עם קום מלבושיו עבור ארבע כוסות. ולא נראה לרבינו יחיא. ומה כמה שמו נפשיטה? כיוון במחויה בארבע כוסות, מה לי עשיר, מה לי עני. ועוד קשה, דמשמע דקאי הגבאי צדקה, שיתנו לו מן התמחות. והקאיה לא יפחתו. זאת אומרת, רבינו, מי זה הקודם? המרדכי הקודם, הוא מבין שהארבע כוסות זה לא דין על הגבאי צדקה. זה דין על העני, שאף
אפילו אני המתפרנס מן התמחוי, זאת אומרת, אני המסכן ביותר, אני המסכן ביותר, גם הוא צריך ארבע כוסות. מאיפה יהיה לו ארבע כוסות? הרי הוא אני, אין לו. אין לו ארבע כוסות. התשובה היא שימכור את הבגדים שלו. אז לכאורה נשאלת שאלה, אם בשביל מצווה בן אדם צריך למכור את הבגדים שלו, אז מה החידוש? ואם בשביל מצווה בן אדם לא צריך למכור את הבגדים שלו, אז למה הוא צריך למכור את הבגדים שלו פה? ממה נפשר? או, זאת אומרת, הדין הזה או שהוא מובן מאליו, או שהוא לא נכון, או שהוא לא מובן בכלל. בהלכות חנוכה, כתוב ברמב״ם, ברמם ככה, בפרק ד' הלכה י' ב' מלכות חנוכה. מצוות נה חנוכה, מצווה חביבה היא עד מאוד. וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע נס ולהוסיף בשבח האל והודעה לו על הניסים שעשה לנו. אפילו אין לו מה יאכל אלא מן הצדקה, שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן ונרות ומדליק. אז פה כתוב שאדם בשביל נר חנוכה צריך למכור את הבגדים שלו כדי להדליק נר חנוכה. מה הדין במצוות אחרות? האם במצוות סוכה אדם צריך למכור את הבגדים שלו כדי לקיים מצוות סוכה? האם במצוות לולב אדם צריך למכור את הבגדים שלו כדי לקיים מצוות לולב? יש פה דבר מוזר. בהלכה אחרי זה כתוב, הרי שאין לו אלא פרוטה אחת, ולפניו קידוש היום, בהדלקת נר חנוכה, אז מקדים לקנות שמן להדליק נר חנוכה על היין לקידוש היום, הועיל בשניהם דברי סופרים, מוטב להקדיב נר חנוכה שיש בו זיכרון הנס. היה לפניו נר ביתו ונר חנוכה, או נר ביתו וקידוש היום, נר ביתו קודם משום שלום ביתו. אז תשימו לב, לבן אדם הזה יש שקל. הוא יכול לקנות נר חנוכה או נר שבת. אומרים לו, תקנה נר שבת. הלך וקנה נר שבת. אומרים לו, תלך עכשיו ותמכור את המכנסיים שלך כדי לקנות נר חנוכה. אבל בשביל לקנות נר שבת לא אמרו לו למכור את הבגדים. אז יש כאן מצב מוזר. יש לבן אדם הזה מעט מאוד כסף. הוא בא לרב, אומר לו, הרב, אתה פטור ממצוות, אין לך כסף, אתה פטור ממצוות. אבל נר חנוכה, לא, תעשה מאמץ ותקנה נר חנוכה. אבל באותו רגע שהוא ימכור את הבגדים שלו כדי לקנות נר חנוכה, יגידו לו, לא, תעשה את זה בשביל נר שבת. יש פה דבר מוזר קצת. על כל פנים, הנושאי כלים הבינו שהמקור של הרמב״ם, לדין הזה, שנר חנוכה, אדם צריך למכור את הבגדים שלו, כדי לקיים נר חנוכה, הם למדו את זה מהדין של ארבע כוסות. כמו שאמרנו לבן אדם, לקבל צדקה כדי לקיים מצוות ארבע כוסות, אנחנו אומרים לו גם למכור את הבגדים שלו כדי להדליק נר חנוכה. אז לא יודע, בעיניי זה מוזר קצת, אין דרכו של הרמב״ם ללמוד באופן כזה הלכות. וחוץ מזה, מחטאי זה. מדוע שארבע כוסות, זאת אומרת, אנחנו צריכים פה להגיד שני חידושים. למה בארבע כוסות יש הלכה? למה בארבע כוסות
יש הלכה שאדם צריך, אפילו אני המתפרנס מן הצדקה צריך ארבע כוסות, זה פרסום הניסה. ארבע כוסות זה פרסום הניסה, גם נר חנוכה זה פרסום הניסה. אז לכן לומדים נר חנוכה מארבע כוסות. אז קודם כל זה לימוד מוזר ביותר. ודבר שני, זה לא כתוב באותו נוסח. בארבע כוסות כתוב שגבאי הצדקה ייתנו לארבע כוסות. בנר חנוכה כתוב שהוא עצמו ישיג נר חנוכה, לא כתוב שגבאי הצדקה ייתנו לו. אז המרדכי הבין שזה אותו דין. מה שכתוב בארבע כוסות, שאני יהיה לו ארבע כוסות, לא, הכוונה היא שהוא צריך למכור את הבגדים שלו כדי להשיג ארבע כוסות. אז לפי המרדכי באמת זה דומה. אבל לפי הרמב״ם זה לא דומה. אני לא זכאי לחלוק על המגיד משנה, אבל אני חושב שהדין של נר חנוכה לא קשור לדין של... עכשיו, קודם כל נקדים איזושהי הקדמה. אדם שאין לו כסף, האם הוא פטור ממצוות? האם הוא פטור ממצוות? אדם שאין לו כסף לקנות לולב, אדם שאין לו כסף לקנות אתרוג, אדם שאין לו כסף לקנות תפילין וכו', האם הוא פטור ממצוות או שצריך למכור את עצמו? אז הרייבד כותב, וכמדומני זה בבבא קמא, מובא ברן, בנימוקי יוסף בבבא קמא, בדף י"ד בבית שמה, בסוגיה של הידור מצוות שליש. אז שם כתוב שאדם לא חייב להוציא על מצווה יותר מחומש, מממונו. אדם לא חייב להוציא על מצווה יותר מחומש מממונו. והרייבד אומר שזה מדין וחי בהם, זה פיקוח נפש. אף על פי שלכאורה, אם אדם יוציא יותר מחומש, הוא עדיין לא ימות, וזה פשוט שבחילול שבת, אנחנו לא נתיר לבן אדם לחלל שבת, אם הוא הולך להפסיד חומש מממונו, אפילו את כל ממונו. אם אדם הולך להפסיד כל ממונו על ידי חילול שבת, אנחנו לא נתיר לו לחלל שבת. אבל צריך להגיד שבדין הזה של וחי בהם, שזה דין של פיקוח נפש, ההגדרה של פיקוח נפש משתנה. לגבי לאו, זה כל ממונו. לגבי סכנת נפשות ממש, זה חיים. כן? לעבור עליו בידיים זה חיים. כן? זה רק פיקוח נפש מתאים. אבל במצוות עשה, היות, ואם בן אדם יבזבז את כל ממונו על מצוות עשה, הוא יגיע למצב שלא יהיה לו ממה לחיות, אז השיעור של האונס, ודיברנו על זה פעם, אני חושב ששמעתם את זה פעם בשיעור, שאונס מתחלק לפי כמה אדם צריך להתאמץ כדי לעשות את זה. כן? זה הגדרה של אנוס. זאת אומרת, הגדרה של אנוס לגבי מצוות עשה, והגדרה של אנוס לגבי לאו, והגדרה של אנוס לגבי דברים אחרים, הגדרה של אנוס משתנה לפי גם מה מידת ההשתדלות שאדם היה חייב לעשות את זה. אז אם כן, יש מקור, ואני מתפלא שלא הוזכר, שיש מקור שאדם לא צריך לבזבז את כל ממונו בשביל מצווה. הוא לא צריך לבזבז את כל ממונו בשביל מצווה. כמה הוא צריך? חומש. כן? אדם צריך להוציא על מצווה, אדם צריך להוציא חומש. לא יותר. כלומר שאם הוא יוציא יותר מזה, הוא יאבד את דורו. לכן, למשל, זה בעזרת השם נעשו, כן? אז אדם שנמצא בדרכים, הוא נקרא אנוס לגבי מצוות סוכה. אדם שנמצא במקום שאין שם ארבע מינים, נקרא אנוס לגבי ארבע מינים. לא אומרים לו לעבור דירה למקום שיש ארבע מינים. כן?
וכן הלאה. מי שיקרא נכון ברמב״ם, יראה שהרמב״ם לא כתב שאדם צריך לבזבז את כל ממונו כדי לקיים מצוות נדרים. הרמב״ם לא דיבר על כמה ממון צריך האדם לתת כדי לקיים מצוות נדרים. הוא לא דיבר על הנושא הזה. הרמב״ם דיבר כמה השתדלות האדם צריך לעשות בשביל זה. הלשון שלו הוא, נר חנוכה, מצוות נר חנוכה חביבה היא עד מאוד, וצריך להיזהר בה, אפילו אין לו מה יאכל אלא מן הצדקה, שואל ומוכר סותו ולוקח שמן ומוכר. לא כתוב פה, כמה כסף יש לו. זה לא הדיון. הדיון הוא כמה הוא צריך להשתדל. כמה מאמץ הוא צריך לעשות. אבל אם הבן אדם הזה נניח, כל הרכוש שלו, זה באופן שאם הוא יקנה נר חנוכה, זה יהיה יותר מחומש מממונו. דבר שלא מצוי, אבל יהיה יותר מחומש. אז לא כתוב שהוא היה. לכן אין סתירה בהלכה הבאה שכתוב שמי שיש לו רק פרוטה, אז הוא יקנה נר שבת ולא נר חנוכה. כי אין לו. אם אין לו, הוא אנוס. הכתוב שצריך להשתדל. צריך להשתדל. אבל לא כתוב שאין דין אונוס. אם כך, אז היה מקום לומר שבאדם שהוא פטור, אדם שניזון מהתמחות, הוא פטור ממצוות יין. הוא פטור. הוא לא יכול. הרי לגבי שמחת שבת, כתוב, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. זאת אומרת, אדם שאין לו יותר ממזון שתי סעודות, אז הוא פטור מסעודה שלישית, הוא פטור מעונג שבת. למה? עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. אז יש פטור ממצוות מסוימות כשאין לאדם יכולת. עכשיו בוא נקרא את המורה. ולא נראה לרבינו יחיד, דמי כמה שמצשית, כיוון דמחויה ברב הכוסות, מה לי עשיר, מה לי אני. ועוד קשה, דמי שמדיקה לגבי זרה שיתנו לו מן התמחוי. לכן נראה, דמי ראה שיש לו מזון שלוש, שתי סעודות, ואמרינן, מי שיש לו שתי סעודות, לא ייטול מן התמחוי. ואם לא בשביל ארבע כוסות, לא היה נזקק לקח מן התמחון. ובשביל ארבע כוסות, כאמר שיהיו לו גבי צדקה משמע בירושלים. לפי שאין ערב לו לאדם לקח מן הקופה שלך. אז כתוב פה דין, שבעת חות ארבע כוסות, היה צריך להיות שאדם שאין לו פטור, כי אדם לא צריך לקחת צדקה כדי לקיים מצוות ארבע כוסות. כך היינו אומרים, למה לא? אומר מרדכי, מה זה שונה משבת? הרי בשבת אומרים, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, אז למה לא נגיד אותו דבר גם לגבי ליל הסדר? אז כתוב פה הלכה שלגבי ליל הסדר לא אומרים את הדין הזה. לגבי ליל הסדר אומרים לבן אדם כן לקבל צדקה כדי לקיים את המצווה של ארבע כוסות. זה לפי ההבנה של המרדכי החידוש. אגב, יש פה עוד חידוש. לא ברור לי, אין לי מקורות לדבר, אבל יש לי שאלה. האם יש, עכשיו תראו, זה ברור שיהודי שאין לו תפילין, ואני קונה לו תפילין, בוודאי שאני מקיים בזה מצוות צדקה. זה לי שום ספק. אדם שאין לו ציצית, ואני קונה לו טלית יפה, כדי שיוכל לקיים מצוות ציצית בנחת וברווח,
אני קונה לו מזוזה כדי שיוכל לקיים קצת מזוזה. ברור שיש כאן מצוות צדקה, זה לא שונה מכל חסד שאדם עושה לחברו. אבל השאלה היא, האם גובים צדקה ממערכות הצדקה, שזה הקופה, כן, והתמחוי, האם גובים צדקה בשביל קיום מצוות? זאת אומרת, בא בן אדם אומר, תקשיבו, אין לי, אני צריך להתחתן, אין לי אפשרות. אז קופת הצדקה מפורש, סוגיות במסרת כתובות, ונפסק ההלכה בשולחן ערוך, שקופת הצדקה מחויבת לדאוג לכך שהאדם יוכל להתחתן באופן סביר, שאדם יוכל לפרנס את משפחתו באופן סביר, שאדם יוכל צריך חס ושלום, קבורה, כדומה, כל הדברים האלה שהם צורך לאדם, אז זה סוגיות מפורשות שקופת הצדקה דואגת להם. זה ברור. אני לא זוכר שום מקום בש"ס שמדברים על מצוות צדקה לקנות לבן אדם תפילין. אני לא זוכר דבר כזה. לא זוכר שכתוב שאדם שאין לו תפילין, שקופת הצדקה תקנה לו תפילין. שקופת הצדקה תקנה לו מזוזה. שקופת הצדקה יקנו לו ציצי. אני לא זוכר דבר כזה. לא זוכר. ברור שיש בזה מצוות הצדקה. בכל זאת, זה לא שונה מכל צורך אחר שיש לבן אדם. אבל השאלה אם קופת הצדקה צריכה לממן את זה. אולי קופת הצדקה מממנת רק צרכים גשמיים? קופת הצדקה לא מממנת מצוות אם אתה לא יכול לקיים את המצווה, אתה פטור. לכן, בהלכות נר חנוכה, לא כתוב שכבאי צדקה נותנים לו בשביל לקיים נר חנוכה. כתוב שהוא צריך למכור את בגדיו, אבל לא כתוב שכבאי צדקה ייתנו לו. יכול להיות שאחרי שנקור את הבגדים שלו, אז כבאי צדקה ייתנו לו כסף בשביל הבגדים. אז סתם העסק משתלם. כי מסתום כזה קמצן שיש לו רק בגד למכור בשביל לקנות נרות, אז מסתום הבגד שכבאי הצדקה תיתן לו כבר יהיה יותר מוצלח. אז סתם העסק משתלם. אבל לא כתוב שיש כזה מצווה. אם כן, יש פה מבט חדש. יש פה מבט חדש על הנושא. הארבע כוסות הם לא מצווה. אני אקרא ברמב"ם. הרמב"ם פרק זין הלכה ו' בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא בעצמו יצא אתה משעבוד מצרים שנאמר ואותנו הוציא משם. יש פה חיפוש נחמד מאוד ברמב"ם. בחז"ל אנחנו תמיד אומרים בכל דור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא מצרים. תמיד שואלים איך בן אדם רואה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. איך עושים את זה? הרמב״ם שינה מילה אחת, עוד אחת, להראות את עצמי. להראות זה דבר שאפשר להבין. פירושו של דבר שאתה צריך להתנהג כאילו הרגע יצאת ממצרים. זה מובן. ולכן, ועל דבר זה ציווה הקדוש ברוך הוא, וזכרת כי עבד היית כאילו אתה בעצמך היית עבד, ויצאת לחירות ונבדת. לפי כך,
כשסועד אדם בלילה הזה, צריך לאכול ולשתות, והוא מסב דרך חירות. וכל אחד ואחד, בין אנשים, בין נשים, חייב לשתות בלילה הזה 4 כוסות של יין, אין פוחתים לא מהם. ואפילו אני המתפרנס מן הצדקה, לא יפחתו לו 4 כוסות, שיעור כל אחד מהם רביעי. ואפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסה. הרמב״ם הבין, עכשיו שימו לב, מה זה לא יפחתו לו 4 כוסות? כשעושים קידוש, עושים על כוס של יין, אז יבוא בן אדם ויגיד, לא עושים קידוש על פחות מכוס של יין. ודאי שכוס, כוס, לא, לא יותר, לא פחות. כוס זה כוס, מה זה כוס? עכשיו, אם יש דין של 4 כוסות של יין בליל הסדר, כוס אחת על הקידוש, כוס שני על ההגדה, כוס שלישית על על ברכת המזון, וכוס רביעית על הלב. אז מה זה לא יפחתו? אדם מברך ברכת המזון פעם אחת, אז הוא מביא כוס. אדם עושה קידוש פעם אחת, כוס. אדם אומר הלל פעם אחת, כוס. מה שייך? לא יפחתו. כתוב פה שהדין הזה של שתיית יין בליל הסדר, זה לא מדין שמחת יום טוב. זה לא מדין הארבע מצוות שעושה בליל הסדר. זה מדין דרך חירות. בליל הסדר מסתגביר. בליל הסדר אתה בן חורין. בליל הסדר אתה מנהל סעודה מלכותית, כמו בן מלך. כי אתה היום יצאת לחירות, אתה עושה סעודה מיוחדת. ולכן אתה צריך להסב ולשתות יין. באים אליך ומסתכלים ואומרים, מילא הגביר, כשהוא יושב לו ככה על הכיסא מלכוס שלו, על הקרים והקסתות, זה פירת הטיש, זה נראה מלכוס. עכשיו הוא שותה כוס יין בגביע של זהב, מלכוס, אבל אתה קפצן, שלפר, נשען על הקרית שלך, על הספסל המסכן, ומצליח איכשהו לגרד לעצמך כוס יין, זה מלכוס זה? אולי כן, זה מלכוס. אפילו אני שבישראל, הלילה הזה הוא צריך לנהוג מלכוס. אפילו אני שבישראל צריך לשתות יין. כמה? כמה שיש. אם אפשר, אז יין, הוא שותה יין, הוא מלך. בן מלך לא מגביל את עצמו כמה יין הוא שותה בסעודה. אז גם הוא צריך לא להגביל את עצמו. אמרו חכמים, לפחות 4 כוסות. יוצא אם כן, ברמב"ם מבט חדש על 4 כוסות. 4 כוסות זה קביעות סעודה על יין, כי זה דרך חשיבות. וזה מסביר עכשיו 2 הלכות. שתי הלכות זה מסביר. הלכה אחת זה מסביר למה גבאי צדקה צריכים לתת לו את זה. הרי אמרנו שגבאי צדקה לא נותנים כסף לקיום מצוות. הם לא קונים תפילין, הם לא קונים ציצית, הם לא קונים מזוזה. לא מצאנו שגבאי צדקה נותנים כסף לקיום מצוות. לא מצאנו כזה דבר. אז למה פה הם נותנים? כי זה לא כסף לקיום מצווה, זה לסעודה. האדם הזה היום הוא בן מלך. אז כמו שיש הלכה שסוס לרוץ לפניו ועבד, סוס לרכב עליו ועבד לרוץ לפניו, אז אף על פי שפשטס
ההלכה הזאת לא מוטלת על גבי צדקה, היא מוטלת על כל אדם באופן פרטי, כי יש מצווה כזאת, אבל אין פה גדר של גבי צדקה, כן? אבל פה יש את זה גם על גבי צדקה. מדוע? כי מה שתמיד עבד לרוץ לפניו בסוס לרכב עליו, לא עושים את זה לכל אחד מפת צדקה, כי זה צורך מיוחד, זה לא, בן אדם רגיל לא אמור שיהיה לו צורך כזה. אבל פה זה צורך של כל אחד. כמו לחם ומים. כמו לחם ומים. כמו לחם ומים. אז פה, גבאי צדקה נותנים לו את זה, לא בגלל שהוא יקיים את המצווה, אלא בגלל שהלילה העבד הזה הוא בן חורין. האני הזה, הקפצן הזה, השלפר הזה, היום הוא מלך, הוא בן חורין. ואנחנו צריכים לתת לו את זה. אנחנו צריכים לתת לו סעודה מלכותית. ומה מתבטאת הסעודה המלכותית? לא יפחתו לו מאב הכוסות של יד. כן? לא יפחתו לו מאב הכוסות של יד. ולכן כתוב פה שתי הלכות. כתוב פה הלכה שגם העני המסכן, שבדרך כלל לא שותה יין, ולכן ביום טוב מסתומה לא נותנים לו יין, זאת אומרת, נותנים לו, אבל לא אגבי צדקה, כן? אנשים אחרים נותנים לו יין. כתוב בהלכות יום טוב ברמב"ם, שמי שלא משמח את העניים, ביום טוב הזה, זה שמחת הכרס, זה לא שמחת מצווה. אבל זה לא דין על גבי צדקה, זה דין על אנשים שכל אחד צריך לדאוג שגם לעניים יהיה. כן? אבל בליל הסדר זה גבי צדקה נותן. למה? כי זה צורך, זה נהפך להיות צורך. אז כתוב פה דין אחד, שזה גדר של צורך, וגם העניים מקבלים את זה כי זה צורך, וכתוב פה שגבי צדקה נותנים את זה. זה מה שכתוב פה, זה החידוש של המשנה. אגב, יצא מזה נפקמינה, שאני לא יודע באמת מה הדין במקרה הזה. כל הפוסקים, כמדומני, כתבו כדבר פשוט, שאם גבי צדקה לא נתנו לו את היין, הוא צריך לדאוג להשיג את זה בעצמו. לפי מה שהסברנו, אולי לא. הדין הזה, של עשה שבתך חול, עדיין נוהג. הוא עדיין לא צריך להכריח את עצמו לקיים מצוות. הוא צריך קיום מצוות, הוא פטור. רק מה שנותנים לו זה דין אחר. זה גדר אחר. עכשיו, לפי זה נבין גם כן מה זה לא יעשה ולא יוכל עד שיעשה. הראשונים הסתפקו מה בדיוק החידוש בזה. אז פה תוספות אומר, וסלקא דעתא דאסבת אני לא חשיב הסבה, ואין לו על מה יסר, ואין דרך חירות. יש פרשים עליהם. על כל פנים, אז יש שני פירושים בפירוש הזה, או בגלל שאני זה אצלו לא דרך חירות, מכיוון שאני לא יושב על קורסאות ועל ספות ועל כל מיני דברים מכובדים, אלא הוא יושב על חשים או על מה שלא יהיה. וכך באמת מבואה במהות אחד, מבואה בעוד. ואפשר להגיד בגלל שאני הוא בן אדם שאין דרכו לעשר. מאוד ואין דרכו לעשר. אז בשבילו זה לא דרך חירות אולי. הרי הגמרא, בהלכות הסבא, מה אומרת? שתלמיד אצל רבו, אישה אצל בעלה, היות ואין רגילות אצלהם לעשר. אז הן לא צריכות לעשר. איי, מה זה? הם לא יצאו לחירות במצרים. כן, הם יצאו לחירות במצרים. אבל בשבילהם זה לא דרך חירות, זה אין הנהגה כזאת, אין צורת התנהגות כזאת. היות ואין צורת התנהגות כזאת, אז הם פטורות. תלמיד אצל רבו, אין צורת התנהגות כזאת לעשר, לכן הוא פטור. למה אני לא פטור מאותה סיבה? נגיד גם אצל אני זה לא דרך. התשובה היא לא. אצל העני זה לא דרך, לא בגלל שהעני הוא סוג בן אדם שלא דרכו להסר. בגלל שהוא עני, הוא מסכן, הבטלר, הוא בטלן, כן? אבל היום הוא לא בטלן, היום הוא בן מלך.
אם היום הוא במלך, אז הוא מסר. זה, לפי זה, זה המהלך של הסוגיה הזאת. זה יוצר, זאת אומרת, אנחנו פתחנו פה כמה נושאים שכל אחד הוא נושא בפני עצמו. וצריכים לתשנו את הסוגיה שלו. דבר אחד. מה מידת החיוב של צדקה בקיום מצוות? מה מידת חיוב הצדקה בקיום מצוות? זה דבר אחד. דבר שני, מה מידת החיוב של האדם עצמו להשתדל בקיום מצוות? זה שני נושאים שפה איכשהו נכנסו פה לסוגיה. ועם אלה, זה מגיע להבנה של המשנה. מה כתוב פה במשנה? אם כתוב פה במשנה שמצוות ארבע כוסות היא מצווה חשובה ביותר, להיות היא מצווה חשובה ביותר, לכן עושים בשבילה מאמץ מיוחד יותר מהרגיל, ואז הם, כמו שחלק ישבו את זה לנר חנוכה, או לא, לא אפשר שזה מצווה מיוחדת, אלא שזה צורך, ליל הסדר, להיות בני ישראל הם בני חורים, אז יש צורך שהם יש צורך שהם יקיימו את המצווה, ולכן הכפאי צדקה צריכים לדאוג שהם יוכלו לקיים את המצווה. נפקא מינה תהיה, מה קורה אם כפאי צדקה לא יכולים או לא רוצים או לא עושים את זה למייס? האם האדם עצמו, מה מידת ההשתדלות שהוא יחייב ולעשות? יש פה עוד שאלה. תוספות מסתפק בשאלה, האם מועיל אבא, האם צריך ארבע כוסות, כמו בקידוש, שאחד מברך על הכוס בשביל כולם, או צריך שיהיה לכל אחד ואחד כוס. כן? לכאורה, זה תלוי בשאלה, מה הביאור בארבע כוסות? האם הביאור בארבע כוסות זה דין של דרך חירות, של להראות שהוא בן חורין, ולכן הוא צריך להסב ולשתות יין כדרך בן חורין, או לא, ארבע כוסות הם התקנו כהודעה, ככוס של ברכה על קידוש, על הלל, על ההגדה. איך אנחנו מסתכלים על המצוות האלה? יש לזה כמה נפקמינות, למשל. הרמב״ם בהלכה ת' הרמב״ם פ' ז' הלכה ת' זה גמרות בעצם. ארבע כוסות הללו צריך למזוג אותן כדי שתהיה שתייה עריבה, הכל לפי היין ולפי דעת השוטה. ולא יפחות בארבעתן ממריד יין חי, שם שתה ארבע כוסות מיין שאינו מזוג. זאת אומרת, הוא לקח יין שאינו מזוג, בזמן הקדמונים לשתות יין שאינו מזוג, זה לא היה דרך שתיית יין. יצא ידי ארבע כוסות, ולא יצא ידי חירות. שתה ארבע כוסות מזוגים בבת אחת, ידי חירות יצא, ידי ארבע כוסות לא יצא, אם שתה מכל כוס חובו, יצא. כל כוס מארבע כוסות הללו מברך עליהם ברכה בפני עצמה. כוס הראשון קידוש, כוס שני בחוד. אז מה כתובו ברמב"ם?
שאם הוא שתה אותה בבת אחת, אז הוא, לא יצא, אז הוא יצא ידי חירות, אבל ידי ארבע כוסות לא יצא. עכשיו, זה גמרא לקמן. זה גמרא לקמן. איפה הגמרא הזאת? זה גמרא בדף קוף ח' עמוד ב'. שתה בבת אחת יצא, השקל לבנה בביתו יצא, שתען חי יצא, אמר רבא, ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא. שתען בבת אחת, רבא מה ידי יין יצא, ידי ארבע כוסות לא יצא. אומר פה הרשב"ם, ידי חירות לא יצא, כלומר, אין זו מצווה שלמה, שאין חשיבות אלא ביין מזוק. ואני מיני בינות שלהם דדאו אחת לטה, בינות שלנו לא באו מזיגה. כן. ידי יין יצא משום שמחת יום טוב, ושמחת בחגיך, אבל ידי ארבע כוסות לא יצא. וכולם חשובים כוס ראשון ולא יותר, וצריך להביא עוד שלושה כוסות על הסדר. אז מה כתוב פה ברש"י, ברשב"ם? הרשב"ם הבין שחז"ל תקנו ארבע כוסות. כמו שתקנו כוס של קידש, אז הם תקנו כוס של הלל, וכוס של הגדה, וכוס של ברכת המזון, וכוס של ברכת קידוש, הגדה, ברכת המזון, הלל. עכשיו, אם בן אדם לוקח ארבע כוסות ושותה, אז הוא לא קיים את המצווה. נניח, אדם עושה קידוש, אבל הוא שותה את היין במקום אחד, ועושה את הקידוש במקום אחר. אז זה לא קידוש. קידוש זה שעושים קידוש על היין באותו מקום. אם הוא לא עשה את זה באותו מקום ובאותו זמן, זה לא קידוש. אז אם אדם שותה ארבע כוסות של יין בליל הסדר, בלי קשר למצוות, אז זה לא ארבע כוסות. אבל הרי כתוב שידי יין יצא. אומר רש"י, כן, הוא יצא, אומר רשב"ם, כן, הוא יצא ידי יין. איזה יין? יין של שמחה סיום טב. הרי יש מצווה בפסח, לשמוח ביום טב. מצוות שמחת יום טב. זה הרשם. אז הוא שתה, הוא קיים מצוות שמחת יום טוב. הלשון קצת דחוקה, אבל ככה רשב"ם מבין. זאת אומרת, לפי רשב"ם, חז"ל קבעו ארבע כוסות צמוד לצורך. כוס של כיבוש, כוס של אגדה, כוס של רכתיקת המזון וכוס של הלב. זה מה שהם קבעו את הכוסות. למה הם קבעו כוסות באופן כזה? אז התשובה היא, כיוון שיין יש בו שירה, ברכה על היין יש בו שבח מיוחד לקדוש ברוך הוא. אז כשבליל הסדר מקיימים את המצוות של הסדר, היינו את ההלל ואת ברכת המזון ואת ההגדה, אומרים את זה על היין, אז זה דרך שירה. היות וזה דרך שירה, אז שרים על היין. בסדר גמור, אין, זה מובן מאוד. הרמב"ם מבין לא ככה. ולפי הגישה הזאת, אז מובן מאוד מה שתוספות מסתפק בשאלה, אם אפשר לצאת ידי חובה בכוס אחת. זאת אומרת, שהמקדש יעשה קידוש על הכוס,
וזהו. אז כמו שבכל ליל שבת עושים קידוש על כוס של יין, בכל ליל שבת עושים קידוש על כוס של יין, ולא צריך שכל אחד ישתה רביעית, וכמו שבברכת המזון, אם מברכים על הכוס, אז לא צריך שכולם ישתו, אותו דבר, גם בליל הסדר, לא צריך שכולם ישתו. או נגיד, לא. הסיבה שצריכים לשתות את הכוסות בליל הסדר, זה לא בגלל הקידוש, לא בגלל מצוות הקידוש, אלא בגלל שכל אחד חייב לשתות יין, להרגיש חשיבות, להרגיש שמחה, להרגיש חשיבות. זה הספק של תוספות. האמת היא, שתוספות לא מסביר את הספק שלו כל כך, הוא רק מביא ראיות, אבל הוא לא מביא, הוא לא מסביר את הספק שלו. כן? אני קורא בתוספות, מתוך הלשון משמע שאין נותנים לבניו ולבני ביתו קיים לעצמו, והוא מוציא את כולם בשלו. וסברה הוא, למה ישנה ארבע כוסות מקידוש לכל השנה? שאחד מוציא את כולם. ומי הוא גם בקידוש שם היה לכל אחד כוס, כדי משמע לכמן. ובחזיה לא הוא סבא דגחים שלה, אבל פרק בכל מערבים גם בזמן משמע שלא היה לכל אחד כוס. ועוד אמרים בגמרא, ישקע מהם לבניו בני ביתו יצא, ועד רות בשטר רובה דקסה, משמע דהם יצאו בשמיעה. ואבאינן רובה דקסה. ועוד משמע דלכתחילה אין רגילות השקוטה. מי הוא יש לדחות, שיש להם כוס לעצמם, אין לבניו בני ביתו הקטנים שלא הגיעו לחינוך, ואין אשתו בכלל. ומי הוא בגמרא משמע שצריך כל אחד ארבע כוסות. לכתיב הכל חייבים, אחד נשים ואחד תינוקות. אמר ביהודה, מה תועלת תינוקות ביין? משמע, אתה נגע מצריך כוס אף תינוקות, ויש לדחות, חייבים לשמוע ברכת הכוסות. ונראה להחמיר ולצריך ארבע כוסות כל אחד, והמחמיר צריך להיזהר שלא יהיה כוסם פגום. זאת אומרת, כל הספק של תוספות, שימו לב, לכאורה היה מקום לומר כך. אולי, נגיד, אני אעצור כאן, אני אחזור לרמב״ם. לפי הרמב״ם, יש בארבע כוסות צווי דינים, שתי הלכות. יש הלכה אחת שכל אחד צריך לשתות ארבע כוסות דרך חירות, כי זה עניין של חירות. לכן תקנו שכל אחד ישתה ארבע כוסות, עניין של חשיבות, עניין של חירות. ואם בן אדם שתה את ארבע כוסות בלי קשר למצוות המסוימות, אז הוא קיים את תקנת חכמים שהוא הראה דרך חירות, שהוא קבע את סעודתו על היין, הוא שתה ארבע כוסות. אבל הרי חכמים קבעו עוד משהו, קבעו שכל כוס תהיה צמודה למצווה. הכוס אחת של קידוש, כוס אחת של אגדה, כוס אחת של הלל, של ברכת המזון, וכוס של הלל. את זה הוא לא קיים. זאת אומרת, הרש"י, לא הבין, מה, זה מצווה, יש או שיש ארבע כוסות או שאין ארבע כוסות, מה זה קיים את זה ולא קיים את זה? סביר רש"י, רשב"ם, לא, הכוונה היא שמחת יום טוב, אבל הרמב"ם לא הבין ככה. הרמב"ם הבין שארבע כוסות של יין בליל הסדר, זה לא דין בשמחת יום טוב. זה דין במשהו מיוחד, באיזו חשיבות מיוחדת של הסעודה שצריכה להיות דרך חירות. ולכן כל אחד צריך לשתות יין דרך חירות. אלא מה? קבעו שארבע כוסות האלה יהיו על מצוות. ככה רמה אומר, הנה, נקראת הלשון. ארבע כוסות הללו, שתה ארבע כוס, כן, שתה ארבע כוסות מזוגים בבת אחת, ידי חירות יצא, ידי ארבע כוסות לא יצא. וכל כוס מארבע כוסות הללו מברך עליו ברכה בפני עצמו. אז זה ארבע דברים נפרדים. עכשיו, לא כתוב, אבל מה הדין, האם יש מושג שנקרא כוס פגום. זאת אומרת, יש הלכה שמברכים כיבוש או ברכת המזון על היין, צריך שהכוס תהיה לא פגומה. מה זה פגומה? שלא שתו ממנה קצת. שואל עכשיו תוספות,
הדין הזה שכוס צריך להיות לא פגום, זה דין על הכוס של ברכה, של קידוש. למשל, אדם עושה קידוש. הוא צריך לעשות קידוש על כוס לא פגום. אבל אחרי זה, כשיש הלכה שצריכים לשתות מהיין הזה, יש הלכה שכשעושים קידוש של היין, צריך גם לשתות ממנו. השתייה, על השתייה אין דין שיהיה פגום דווקא. אין הלכה של פגום. הלכה של פגום זה רק על הברכה, על הקידוש. אבל השתייה עצמה יכולה להיות גם סתם. עכשיו שואל תוספות, המנהג שלנו, שכל אחד שותה מארבע כוסות, אז אחד אומר את הברכה, אומר את הקידוש, וכולם שותים. אם יש מצווה של ארבע כוסות על כל אחד ואחד, אומר תוספות, אם כן צריך שכל אחד, הכוס שלו תהיה לא פגום. למה? כי כאילו נחשב שכל אחד עכשיו מקיים מצוות הכוס של קידוש, והכוס של הלל, והכוס של, של ברכת המזון, והכוס של האגדה. אז בדיוק כמו של המקדש, אסור שהכוס יהיה פגום. גם לאחרים, אסור שהכוס יהיה פגום. בעזרת השם, אם נגיע לסוגיות שם, נראה שיש עוד נפקמינות בשאלה הזאת. האם הדין הזה שכאילו כל אחד יש לו אותו, ארבע כוסות לכל אחד, אותו דבר, אותו גדר הלכתי, או לא? יש פה שני הלכות, יש פה הלכה של לשתות דרך חירות ארבע כוסות, ויש פה הלכה של לקבוע כוס על, על, על מצווה. זה שתי הלכות שהן לא קשורות בהכרח, לא מתקיימות ביחד. אפשר לקיים חלק אחד, ולא לקיים את החלק השני, ואז יהיה נפקמינות, הרבה נפקמינות, וזה אחד הנפקמין אם הכוס יהיה פגום, ונפקמין השנייה, אם יש כוס גדולה שמכילה כמה רביעיות, האם הוא צריך לשתות את הרוב כוס, או מספיק שהוא שותה רביעית, כן? וזה כמה וכמה הלכות שיש בדבר הזה. יש עוד נפקמינה שלא הוזכרה כאן. מה הדין אם אדם אין לו יין, הוא עושה קידוש על שכר מדינה. זאת אומרת, בליל הסדר זה קצת בעיה לעשות קידוש על בירה, זה חמץ, אבל שיחר מדינה יכול להיות גם שיחר תמרים, בכור, כן? משקה מדינה. אדם שעושה קידוש על משקה מדינה. האם, אז נניח אדם שבליל הסדר אין לו יין, אז פשטות הוא יעשה קידוש על המצות, כי עושים קידוש על הפת. ואם נניח מאיזושהי סיבה הוא לא רוצה לעשות קידוש על הפת, לכאורה, הוא יכול לעשות קידוש על שכר מדינה. עכשיו השאלה היא, האם אפשר לעשות גם את ארבע כוסות משכר מדינה? אם אנחנו מבינים שארבע כוסות הם דין של שתיית יין, אז שכר מדינה זה כלום, לא מצאנו על אחת כזה. כל הדין של שכר מדינה מועיל רק על הבדלה, על קידוש. אולי אפילו בקידוש לא מועיל, מחלוקת. זה מחלוק אם זה מועיל בקידוש. זה לכאורה מועיל רק בהגדלה. אז יש פה, זאת אומרת, יש פה מקום לדון אם יש צד שיהיה אפשר לעשות את הארבע כוסות בשכרה מדינה. אם אנחנו מבינים שזה דין בשתיית יין דווקא, אז מה שייך, זה לא שייך. זה מקום לחקור, זה הדבר הזה. בסדר, טוב. מחר בעזרת השם, אני רוצה ללמד את העמוד הבא, ואני רוצה להגיע למושגים של פורס מפה ומקדש. אז אני הייתי רוצה שתראו את בעל המאור ואת הרמב"ן במלחם הזה. בסדר? תודה רבה רב. יישר כוח, תודה.